עצור רגע. זו לא תמונה משפחתית ישנה. זו רשומת עבר. תמונה שצולמה לפני עשרות שנים, במקום קבוע, עם אנשים קבועים, שמות קבועים, ופתאום, כשהיא נמדדת היום, היא מחזירה את הצופה. שם, גיל, שנת לידה, מקום צילום, שם משפחה, ושאלות שהתשובה שלהן כבר נמצאת בתוך התמונה. אם זה היה מספר אחד, אפשר היה להתעלם. אבל כאן זו רשת. וזו בדיוק הטענה של RTM. העבר לא עומד מאחורינו. העבר נסגר מחדש ברגע שהצופה מודד אותו. נתחיל מכל המסגרת. המקום הוא יד קנדי, 178. המצולמים בשם מלא. אברהם הרפז, סבי, 540. שושנה הרפז, סבתי, 953. חנה דומנייביץ', חברת משפחה, 285. עכשיו מחברים את כל התמונה. 178 ועוד 540 ועוד 953 ועוד 285 שווה 1956. ועכשיו מחסירים את הזהות שלי בהווה. ערן הרפז, בן 44, 1266. 44, 602. והגיל עצמו, 44. 1956, פחות 1266, פחות 602, פחות 44, שווה 44. כלומר, כל מסגרת התמונה, המקום וכל המצולמים, מחזירה שוב את הגיל שלי. לא פעם אחת, 3 חוות של גיל, ובתוצאה הסופית, שוב 44. מקטע 2. הקריאה המלאה מחזירה את הצופה, את המצולם ואת השאלה. עכשיו אני לוקח את הקריאה המלאה של התמונה. לא פרט אחד, לא שם אחד. את כל הזיהוי. אברהם, שושנה, הרפז, חנה, דומנייביץ. הסכום, 1486. מול שנת הלידה שלי. 1982 פחות 1486 שווה 496. עכשיו אני מוסיף את העוגן הקבוע, 116. העוגן הזה לא נולד בממצא הזה. הוא מופיע בכל חישובי הממצאים בערוץ, והוא בנוי ממספר הדירה שלי. 58 ועוד 58 שווה 116. ועכשיו, 496 ועוד 116 שווה 612. ו-612 זה ערן הרפז. אותה קריאה מול השנה הנוכחית. 2026 פחות 1486 שווה 540. ו-540 זה אברהם הרפז. כלומר, אותה תמונה מחזירה גם את הצופה שמודד אותה, וגם את אחד המצולמים שבתוכה. אבל כאן מגיעה הסגירה החריגה יותר. מחברים את שני הקצוות שנפתחו עכשיו, 540 ועוד 496 שווה 1036. מחסירים את שם המקום שבו המצולמים נמצאים, ראו את הכיתוב עצמו בתמונה. אנדרטת ג'ון פי קנדי שווה 967. 1036 פחות 967 שווה 69. ומתוך 69 מחזירים את התמונה עצמה. 69 ועוד חנה 63 ועוד שושנה 661 ועוד אברהם 248 ועוד שם המשפחה דומנייביץ 222 ועוד שם המשפחה הרפז 292 שווה 1555. ו-1555 זה בדיוק מה שמות המצולמים בתמונה. כלומר, הקריאה המלאה לא רק מחזירה את ערן הרפז, ולא רק מחזירה את אברהם הרפז. היא חוזרת אל השאלה עצמה. מה שמות המצולמים בתמונה? המצולמים, המקום, הצופה והשאלה, כולם נסגרים לאותו מבנה. התמונה לא רק מתעדת עבר, היא עונה מתוך העבר. מקטע 3. אותה קריאה חוזרת למקום הצילום. ומאותו נתיב בדיוק,
התמונה חוזרת גם למקום שבו היא צולמה. כבר ראינו, 1982 פחות 1486 שווה 496. עכשיו, 496 פחות 116 שווה 380. ואז, 602 פחות 380 פחות 44 שווה 178. ו-178 זה יד קנדי. כלומר, אותה קריאה מלאה של שמות התמונה, דרך שנת הלידה שלי, הגיל שלי והעוגן הקבוע, מחזירה את מקום הצילום. התמונה לא רק מראה את יד קנדי, היא מחזירה את יד קנדי מתוך החישוב. מקטע 4. לולאת המקום והזהות. עכשיו מגיעה הלולאה. שלושת השמות הפרטיים בתמונה, אברהם, ועוד שושנה, ועוד חנה, שווה 972. המקום, יד קנדי, שווה 178. השם שלי, ערן הרפז, שווה 612. העוגן הקבוע, 116. עכשיו, 972 פחות 178 פחות 612 פחות 116 שווה 66. אבל כשכותבים 66 במילים, 66 שווה 1266. ו-1266 זה ערן הרפז בן 44. מקטע 5. המקום עצמו מוליד את שנת הלידה. כאן הממצא נהיה חריג עוד יותר. מתחילים מהמקום. יד קנדי שווה 178. קוראים את 178 ספרה בעברית. 1, 7, 8 שווה 1182. הופכים את המספר. 1182 הופך ל-2811. עכשיו מחסירים את שלושת הזיהויים המלאים בתמונה. שושנה הרפז שווה 953, חנה דומנייביץ' שווה 285, אברהם הרפז שווה 540. החישוב, 2811 פחות 953 פחות 285 פחות 540 שווה 1033. עכשיו 1033 פותח את עצמו. 42 שווה 1033. כלומר, מתוך 1033 יוצא 42. ואז, 1033 פחות 42 שווה 991. 991 ועוד 991 שווה 1982. 1982, שנת הלידה שלי. המקום מוליד את מספרו. המספר עובר דרך שמות המצולמים, ומתוך זה חוזרת שנת הלידה של הצופה. מקטע 6. השאלה על התמונה חוזרת למצולמים. עכשיו נשאל שאלה טבעית. מי צולם ביד קנדי? הגימטריה 396. הופכים. 396 הופך ל-693. סכום שמות המצולמים, אברהם ועוד חנה ועוד שושנה שווה 972. הופכים גם אותו. 972 הופך ל-279. עכשיו מחברים. 693 ועוד 279 שווה 972. כלומר, השאלה על מי צולם במקום חוזרת בדיוק לסכום שמות המצולמים. השאלה לא עומדת מחוץ לתמונה. היא חלק מהמבנה שלה. מקטע 7. השאלה על השמות מחזירה את המצולמים. שאלה נוספת. מה שמות המצולמים בתמונה? הערך 1555. נתיב ראשון. 1555 פחות 602 שווה 953. 953 זה שושנה הרפז. נתיב שני. 1555 פחות 972 שווה 583. 583 פחות 44 שווה 539.
602 פחות 539 שווה 63, ו-63 זה חנה. השאלה על שמות המצולמים מחזירה מתוכה את שמות המצולמים. זו לא רק תמונה שעונים עליה, זו תמונה שהשאלה כבר מקודדת בתוכה. מקטע 8. שם המקום המורחב מחזיר את מספר הדירה. עכשיו לוקחים את שם המקום המורחב. אנדרטת ג'ון פי קנדי, שווה 967. ומחזירים את שני המצולמים ממשפחת הרפז. שושנה, שווה 661. אברהם, שווה 248. החישוב, 967 פחות 661 פחות 248 שווה 58. 58, מספר הדירה. כלומר, שם המקום המורחב, פחות שני בני משפחת הרפז שבתמונה, מחזיר עוגן ביוגרפי שלי. גם המקום מדבר, גם המצולמים מדברים, וגם העוגן חוזר. מקטע 9. מתוך שלושת השמות עצמם יוצא הרפז. ולבסוף, מתוך שלושת השמות עצמם, שושנה שווה 661, אברהם 248, חנה 63, מספר הדירה 58. עכשיו, 661 פחות 248 פחות 63 פחות 58 שווה 292. ו-292 זה הרפז. כלומר, גם בלי שם מלא, גם בלי שנת לידה, גם בלי מקום מורחב. מתוך שלושת השמות והעוגן הביוגרפי, יוצא שם המשפחה. הרפז. עכשיו תבינו את החריגות. זו לא משוואה אחת. זו לא התאמה אחת. וזה לא מספר שנפל במקרה. זו תמונה ישנה. עבר קפוא. אנשים שכבר צולמו. מקום שכבר נקבע. שמות שלא נבחרו עכשיו. אבל ברגע שהצופה ניגש למדוד אותה, התמונה מתחילה לענות. שואלים מי צולם, והמבנה חוזר למצולמים. שואלים מה שמות המצולמים, והשאלה עצמה מחזירה שמות מתוך התמונה. לוקחים את המקום, הוא חוזר לזהות. לוקחים את השמות, הם חוזרים לצופה. לוקחים את כל המסגרת, והיא נסגרת על מי שמודד אותה עכשיו. וזו הנקודה החריגה באמת. התמונה לא רק מכילה מידע על העבר, היא מגיבה לשאלה שנשאלת בהווה. כאילו הרשומה הישנה לא הייתה סגורה עד שמישהו מדד אותה. וזה בדיוק RTM. העבר אינו רק מה שקרה. העבר הוא רשומת מידע שנפתחת מול הצופה. וכשהצופה נכנס למערכת, השאלה, התמונה, המקום, השמות והתשובה נסגרים לאותה חתימה אחת.